אולם הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של אמונות שקריות. ומי שיתבונה נראה שרוב הזמן או הרבה מאוד פעמים אני מדבר על הנושא של, של שקר מול אמת. והעניין הוא, הסיבה שאני כל כך מתעסק בנושא הזה זה משום שהעולם שלנו מלא בשקרים, וכל הסבל של האדם נוצר רק בגלל השקרים שלו. עכשיו, כמובן שזו טענה שבן אדם צריך לבדוק אותה, אבל לפחות הטענה שלי אומרת שהסבל של האדם וחוסר עושר שלו נוצר בגלל השקרים. לא רק הסבל, אלא גם חוסר העושר. זאת אומרת שמי שלא ישקר את עצמו, לא רק שהוא לא יסבול, הוא גם ירגיש טוב. ולכן, נתמקד הפעם בעוד אחד מההיבטים של הנושא של שקרים, והפעם נדבר בנושא של אמונות. ומי שיתבונה נראה, אחד ההבדלים הכי מרכזיים בין שקרנים לאנשים דוברי אמת, זה הנושא של האמונה מול ההבנה. האמת, אין לה מה להסתיר, ומחמת שאין לה מה להסתיר, היא תגיד לך, תשאל מה שאתה רוצה, וניתן לך הסברים. לעומת זאת השקר, מאחר שיש לו מה להסתיר, אז מה שהוא אומר לאדם, הוא אומר לו, תאמין. תאמין שככה וככה, תאמין שככה וככה. ואין אפשרות בעולם שיהיה שקר, בלי שתהיה מעורבת בו אמונה כלשהי. זאת אומרת, אם קיים שקר, זה אומר שיש שם אמונה. כי מה זה שקר? שקר פירושו שיש מציאות, ויש תפיסת מציאות שהיא לא תואמת את המציאות. עכשיו, כאשר תפיסת המציאות לא תואמת את המציאות, זה נובע מכך שהאדם מאמין שהמציאות היא דבר מסוים, למרות שבאמת המציאות היא אחרת. זאת אומרת, האמונה היא הבסיס שעליו בונה השקרן. השקרן מנסה להציג אמינות, השקרן מנסה להציג תחכום, השקרן מנסה להציג דברים יפים ונחמדים, אבל השקרן מבסס את כל השקרים שלו על זה שהאדם יש לו אמונות. זאת אומרת, לא יצויר שהאדם היה בעולם שבו אין לו אפשרות להאמין בשום דבר, אין לו אפשרות להאמין, ממילא לא היה אפשר לשקר אותו. עכשיו, יכול להיות שהוא לא היה יודע מה האמת, אבל מאחר שהוא אין, לא היה לו אפשרות להאמין, אז כאשר הוא לא היה יודע, הוא היה אומר אני לא יודע. הוא לא היה אומר אני חושב ש, רק בגלל שהוא מאמין ש. זאת אומרת, אם לאדם לא הייתה יכולת אמונה, והוא אומר לו מה אתה חושב לגבי דבר מסוים, והוא לא היה יודע, הוא היה אומר אני לא יודע, היה אומר אני לא בטוח, היה אומר אין לי מושג, היה אומר יכול להיות הרבה אפשרויות. אבל מאחר שיש לאדם אפשרות להאמין, השקר מתלבש על האפשרות הזאת של האדם להאמין, ועליה בעצם מסתמכים כל השקרים שבעולם. כל השקרים משתמשים ביכולת האמונה של האדם. וזה בעצם אומר שמי שרוצה להפסיק לשקר את עצמו, צריך להפסיק להאמין. מה זאת אומרת להפסיק להאמין? פירושו להיות אמיתי. להיות אמיתי הכוונה שכאשר יש לך ספק לגבי משהו, פשוט תבדוק אותו. ואם אין לך מושג איך לבדוק אותו, אז זכותך לבדוק אותו וזכותך לא לבדוק אותו, אבל תדע שאתה לא יודע. אל תשקר ותגיד אני יודע כל זמן שאתה לא בטוח בכך, באופן מוחלט שאין שום אפשרות שיהיה אחרת. הרעיון הוא שהצרות של האדם נובעות בגלל האמונה שלו. ואני עכשיו רוצה לחדד ולהגיד עוד דבר, שהאדם סובל לא רק בגלל שהוא מאמין בשקרים, אלא גם בגלל שהוא מאמין בדברים אמיתיים. ואני אתן דוגמה. נניח לצורך העניין שהמציאות טובה. נניח שהיא טובה. ונניח שבן אדם סובל, ומישהו בא ואומר לו, תדע לך שהמציאות טובה, והאדם הזה אומר, ויודע מה, אני מאמין לך שהמציאות טובה. האם האדם הזה שמאמין שהמציאות טובה, האם הוא באמת ירגיש טוב? הוא לא ירגיש טוב. וכל אחד ואחד יכול להסתכל על עצמו ועל סביבתו, ולראות שכל האמונות למיניהם, האמונה שהכל לטובה, והאמונה פה והאמונה שם, הם אף פעם לא באמת עוזרות לאדם בשלמות. כי האדם בתוכו, תמיד יש בתוכו את הספק, אולי זה לא ככה, אולי זה אחרת. ומה שאני בעצם בא לומר, וגם אם זה עוזר לו כביכול, זה לא עוזר לו באמת. כי אף אחד בעולם, מהאמונה שלו שהכל לטובה או שהכל טוב, זה לא הצליח, זה לא יכול להביא אותו לעוצמה רגשית של אמונה כל כך חזקה, של תחושת טוב כל כך חזקה, כאילו באמת הוא ראה את הטוב בעיניו. זאת אומרת, תמיד יהיה הבדל בין אם האדם רואה בעיניו את הטוב, לבין אם הוא רק מאמין שזה טוב. תמיד יהיה הבדל בין אם האדם עצמו רוצה את הדבר, עד כדי כך שהוא חושב שזה טוב, לבין אם האדם רק מאמין שהדבר הזה טוב ולכן הוא רוצה את הדבר. תמיד יהיה הבדל, אפילו דק, אבל תמיד יהיה הבדל, כי אמונה לא מספיק טובה, ואמונה לא מספיק טובה אפילו כאשר יתמזל מזלך להאמין בדבר אמיתי.
ומי שרוצה להרגיש טוב באמת צריך להפסיק להאמין ולהתחיל להבין. והדגש פירושו, והדגש הוא לאמת את הידיעות שלך. בן אדם צריך לקחת את כל מה שהוא יודע ולהתחיל לאמת אותם. ולאמת ידיעה פירושו לא לפחד לשאול אולי ההפך הוא הנכון. כי בן אדם צריך לדעת, האמת לא תשתנה בגלל השאלות שלך. והאמת גם לא תשתנה בגלל האמונות והשקרים שלך. זאת אומרת, אם המציאות רעה, לא יעזור לך עד מחר שתגיד שאתה מאמין שהיא טובה. ואתה יכול לשקר כמה שבא לך שהיא טובה. אם המציאות רעה, זה לא ישנה את זה שהמציאות רעה. ואם המציאות טובה, המציאות לא תהפוך להיות רעה בגלל שאתה תגיד שהיא רעה. והאמת לא תשתנה בגלל שאתה שואל, אולי המציאות רעה, כי אם היא טובה, ואתה באמת תשאל מה האמת, אני רוצה לדעת אם היא טובה או רעה, אתה בסוף תגלה אם היא טובה או רעה. הרעיון הוא שמי שמחפש את האמת באמת צריך להגיע להשתוות. מה זאת אומרת השתוות? שלא יהיה לו העדפה לחשוב כך או אחרת. כי אם יש לך אינטרס להגיד כך או אחרת, אז אתה לא באמת מחפש את האמת. באמת, אם לדוגמה, יש לאדם אינטרס להאמין שהכל טוב, אז כאשר הוא שואל האם המציאות טובה או רעה, הוא לא באמת יגיע לאמת, כי יש לו אינטרס לחשוב שהכל טוב. בן אדם צריך לשים את האמת מעל הכל. מי שמחפש את האמת, תשים, ואם אתה לא מחפש את האמת, אז באמת אל תחפש את האמת. מעכשיו תשקר את עצמך בכל דבר ועניין, תדאג רק לטוב שלך, עזוב אותך מה האמת ומה לא אמת. אבל אם אתה מחפש את האמת, תהיה אמיתי עד הסוף. ולהיות אמיתי עד הסוף, פירושו, גם כאשר האמת באה על חשבון תחושת הטוב שלך. וזה אומר שאדם צריך להיות אמיתי עם עצמו ולשאול את עצמו, האם האמת היא שהמציאות טובה, או האמת היא שהמציאות רעה? ולכל אחד ואחד בעולם יש אינטרס להגיד שהמציאות טובה, כי הרבה יותר טוב לחיות במציאות שהיא טובה. אבל אף על פי כן אסור לאדם לשקר, כי מי שרוצה לדעת את האמת אם המציאות טובה, הוא צריך לא לפחד לחפש את האמת ולשאול אולי היא רעה. ורק כאשר האדם לא מפחד ומסתכל לאמת בעיניים ואומר, רגע, מי אמר שהרע קיים כדי לעשות טוב בשביל הקונטרסט של הטוב? אולי בכלל הטוב קיים כדי לעשות רע, כי כל דבר לוגי אפשר להפוך אותו גם לצד השני. והרעיון הוא שבן אדם צריך לחפש את האמת באמת ולא לפחד משום סוג של שאלה ושום פרה קדושה. ואם אין לך מושג אם המציאות טובה או רעה, עדיף שתגיד אני לא יודע אם היא טובה או רע. זאת אומרת, אם קורה לך משהו ואתה לא יודע אם הוא טוב או רע, תהיה אמיתי, תגיד האמת שאני לא יודע אם זה טוב או רע. האמת שאני רוצה להגיד שזה טוב, האמת היא שאני רוצה להגיד שזה טוב, האמת היא שאני מרגיש רע, האמת היא שמאוד הייתי שמח לגלות שזה טוב, אבל האמת היא שאני לא בטוח שזה טוב, ולכן אני לא אגיד שאני בטוח שזה טוב, כל הזמן שאני לא באמת בטוח שאני טוב, כי גן עדן אין בו מקום לשקרנים. ובן אדם יכול לשקר עד מחר ולהגיד הכל טוב, הכל טוב, הכל לטובה, תהיה אופטימי, תהיה שמח, וכל מיני סיסמות כאלה ואחרות, אבל זה לא יעזור לו, כי גן עדן זה עולם האמת. בגן עדן לא משקרים. אם אתה לא מבין בשלמות שזה הכל טוב, ואת אומר, אני בטוח שהכל טוב, אתה שקרן. ושקרנים לא נמצאים בגן עדן, זה לא יעזור. בן אדם יכול לשקר עד מחר להגיד שהוא חושב שזה טוב, אם הוא לא באמת חושב שזה טוב, זה לא יעזור לו. הידיעה צריכה למלא את האדם כולו. האדם צריך להגיע למצב שבו הידיעה שלו שהכל טוב תמלא אותו לגמרי. וידיעה פירושו שלא יהיה הבדל בין השכל לבין האמונה. כי אם אתה רק מאמין שהכל טוב, זכותך להאמין, אבל תדע שזה לא אמיתי מתוכך, כי זה לא ממלא את כל כולך. כל זמן שיש לך אפשרות, ואני אחדד יותר מזה, כל זמן שיש לך אפשרות לחשוב על ההפך של מה שאתה מאמין בו, זה סימן שהאמונה שלך לא אמיתית. תפיסת מציאות אמיתית, לפחות ביחס לאדם עצמו, זה כאשר הוא מגיע לאמת ולוודאות כל כך מוחלטת שהוא לא יכול לחשוב על ההפך של מה שהוא חושב. ובקיצור נסכם, האדם צריך להיות אמיתי, ולהיות אמיתי פירושו לא להאמין. ואם אתה מאמין למשהו, תגיד אני מאמין, אבל אל תגיד אני יודע. תבדיל בין מה שאתה יודע לבין מה שאתה מאמין. ואם אתה רוצה לחשוב שהכל טוב, תגיד כן, יש לי אינטרס להגיד שהכל טוב, אבל אל תשקר ותגיד שהכל טוב. ומי שלא מפחד לנפץ את כל האמונות שלו ולחפש אך ורק את האמת בהשתוות מוחלטת, שלא יהיה לו אינטרס להגיד כך או ככה, ולא משנה מה טוב ומה רע, משנה מה אמת ומה שקר, מי שיעשה את זה באמת, בסוף הוא יגיע למחויב המציאות, ואז ורק אז הוא ירגיש טוב באמת. ושיהיה לכולם המשך יום טוב באמת. תודה.